יחסית נוחה, בצד השני מתפרצת, 2 על 1, ויטמון, פנימה למי שצריך, אין שרף על הריבאונד וצצה, זה מה שהוא שומע מאברהמי, אז הוא יוצא, מה זה יוצא, מגיע לתוך הצל ומוציא החוצה, ויטמון יש לו זמן לכוון, תן לצלוף, תפת מעבר נהדרת, נכון. עכשיו העסק קצת תקוע, שוב פרויט, מחפשים את סטיבנס, אבל קרופורד סוגר עליו יפה, פרויט, 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, פרויט, ביטמון, זריקה קשה, אנחנו רגילים לראות אותו מסיים התקפות ככה. כבר שני שליש מההתקפה ולא קורה כלום. ביטמון לוקח תנופה, חושב שהוא יכול לקחת את פאן וויין לתוך הסל, באמת מצליח, וגם עושה נקודות, אבל... הנה, קח את הסל הזה עוד פעם, הכדור לא ישב לו טוב ברגליים, אבל אז הוא לוקח אותו דרך צד ימין וחוזר ליד שמאל, סל ענק. לסמית, הזריקה הראשונה שהוא לקח. אתה תראה אותו בסוף המשחק עם 15 ו-10. רשמתי, רשמתי עוד שלשה של ביטמון. רצינית מאוד לחולוניה. 4 מ-6 מחוץ לקשת, הקלה בולט בשתי הקבוצות עם 14, שהוא קרופורד. ביטמון רוצה גם הוא 14, גם הוא רוצה שלשה וגם הוא קובר. ולא בפעם הראשונה על חנוכי. כדור רוצה פלטין, סטיבנס מקבל איפה שהוא רוצה, אוהב ויודע לתרגם לשניים. פעם הוא מעדיף דיש קטן לביטמון, נהדר. הלבנים רוצים להקטין אותו. בשתיים או בשלוש נקודות, הפוזיישן הזה עם ביטמון. מול אריס, לוקח אותו עד הטבעת! כדור חודר, נחסם! כדור הולך לסטיבן, זהו פרויט. אם אתה מחפשת להוביל בסוף ההתקפה הזאת, אולי עם פרויט, מחוץ לקשת, מכוון! צר אותה! רצו יפה מאוד את משחק המעבר, שתי כנפיים. שלנו, הם רואים את ביטמון עכשיו. שמרים שלשה! בקולאה! אנחנו דקה ברבע לסוף. כן. אנס. עיר.